שלום. השיעור לעילוי נשמת אסתר בת בירסה. ברוך השם תנחנה בגן עדן. שלום וברכה קהל קדוש, אנחנו ממשיכים בלימודנו הקבוע, הנפלא והמרתק בספר דרך השם של רבנו הרמח"ל. ואנחנו כבר בחלק ב' בפרק ג' פרק ח', כן, ודאי. פרק ח'. בהבחנות פרטיות בהשגחה. כן? דרך השם, חלק שני, פרק שמיני. בהבחנות פרטיות בהשגחה. ראה, אני חושב שלא למדנו... זהו, זה מה שנראה לי מוזר באמת. לא, אז בחלק שני, פרק שלישי, פסקה ח', זהו, הרגשתי שמשהו. סעיף ח'. כן, מה? כן. ואומנם, מלבד כל זה, יש עוד עניין אחר נמשך משני חלקי ההנהגה. שזכרנו, האישית והכללית. כן, דיברנו על זה שיש שני כיווני פעולה בעולם. ממעלה למטה וממטה למעלה. אם כל העולם כולו היה מתנהל אך ורק על פי סדרים של ממעלה למטה, אז לא היו הפתעות בעולם. הכל היה אחיד, קבוע. אבל יש מרכיב בתוך סדר העולם שהוא הבחירה החופשית של האדם, ואז זה משדד את המערכות האלה. נכון? זה מה שהוא אמר. זה ממטה למעלה, ואז ממילא יש גם איזון חוזר. זה פועל על הכוחות העליונים שחוזרים אחר כך באופן אחר וכו'. יש גלגלים של ההיסטוריה, ומה שקורה בדור מסוים כבר איננו מה שקורה בדור האחר בגלל השינויים. והשינויים הם לא תמיד צפויים, כי הם תלויים בין היתר בבחירתו החופשית של האדם. בסדר? טוב. ואומנם, מלבד כל זה, יש עוד עניין אחר נמשך משני חלקי ההנהגה שזכרנו, האישית והכללית. והוא. כי הנה, השקיפה החוכמה העליונה על כל מה שהיה ראוי שימצא לתיקון המין, שיעשה ממנו קיבוץ השלמים שזכרנו למעלה. מה זה קיבוץ השלמים? אחרית כל הסדר של ההיסטוריה האנושית, זה תחיית המתים. מה קורה בתחיית המתים? עושים הפנינג מדהים בין כל הצדיקים. כן, כל אחד פוגש את חברו, זוכר לו מה שהוא עשה לו בגלגול הקודם, ומתחיל ויכוח, ויש סדנה משותפת של אינטראקציה, הפעלה וכו'. כן, זה הקטע הגדול. עכשיו, כדי להגיע לזה, יש הרבה מאוד תהליכים. זה מה שאומר כאן. ואומנם, מלבד כל זה, יש עוד עניין אחר נמשך משני חלקי ההנהגה שזכרנו האישית והכללית, והוא. כי הנה השקיפה החוכמה העליונה על כל מה שהיה ראוי שימצא לתיקון המין, שיעשה ממנו קיבוץ השלמים. כן, קיבוץ השלמים שזכרנו למעלה, זה תחיית המתים. וראתה שהיה עניין נאות להם מאוד, שיהיה בכוח קצתם להועיל לקצתם ולהיטיב להם. פירוש. שלא יוחלט הדבר שרק מי שיגיע בכוח שלו עצמו אל השלמות יהיה מן הנמנים בקיבוץ בני העולם הבא, אלא גם מי שכבר יגיעו מעשיו שבהתעלותו באחר זכאי ממנו יוכל להנות בשלמות, והנה ייכנס בכלל ההוא. אלא שהיא במדרגה תחתונה, שהיא במדרגת הנתלה בחברו. ונמצא שלא יידחה מן השלמות לגמרי, אלא מי שלא יהיה ראוי להנות בו. לא מצד עצמו ולא מצד התעלותו בזולתו. אז בעצם מה שהוא אומר, בני אדם קשורים אחד לשני. כן, תלמיד ורבו, למשל. או עשיר ועני. או כל היחסים שיש בין בני אדם. שאי אפשר לאדם לחיות לבדו. איך אמר אריסטו? האדם חיה מדינית. זו און פוליטיקון. כן, חיה מדינית. זאת אומרת,
שכאשר אני פועל בעולם, אני לא פועל כאילו שאני לבד, אני פועל מכוח כל הקשרים שלי עם כל העולם כולו. עבר, הווה ועתיד, בני עמי, בני עם אחר וכדומה. ואז יוצא שהאחד נתלה בחברו. ואז יוצא שהצלחתו של האחד מושכת עמה הצלחות של האחרים. בעצם אפשר לומר שכל העולם כולו כמין אשכולות. ואז יש לנו בעצם עיקרון שאצל החסידים הוא מאוד בולט, האדמור מרומם את החסידים, אבל הוא כמו שאומר הרמב״ם, שכל העולם כולו כדאי להיברא בשביל אדם אחד. ואז על ידי אותו אדם אחד שבשבילו היה כדאי לברוא את העולם, כל העולם כולו זוכה. כן. אבל אתה רוצה שגם הכי רשעים, הם תרמו משהו איכשהו לבן אדם אחד הזה, וגם הם יקומו אחד המדרגה? אבל היא במדרגה תחתונה יותר. וידחה רק מי שאין לו שום קשר. כן? אז זה בעצם הופך להיות מעט מאוד אנשים. אז איך אני יכול לקרוא את זה השלמים? יוצא שגם הם שלמים. הם קצת שלמים. בכל חסר יש קצת שלם. כן. זה אחרי שנגמרת העבודה. זה כבר בעולם השכר. אבל פה אנחנו מדברים על עולם העבודה. בעולם העבודה כל אחד קשור לשני. בסדר? נכון, אז גם הם יתעלו. לעתיד לבוא, בעלי חיים יתעלו למדרגת אדם או קרוב לזה. כן. למשל, הקוף. קוף קרוב לאדם, נכון? קוף, מאיפה באה המילה הזאת? יש לנו היקף. ההיקף של האדם זה הקוף. טוב, ונמצאת על ידי זה ההצלה מרובה וירבו יותר הנהנים. ואולם הנהנים מומנים לאחרים, ודאי שאלו יהיו היותר גדולים בקיבוץ ההוא, והם יהיו הראשים, והצריכים להתעלות בם, יהיו משועבדים להם, וצריכים להם. כן, אפשר להגיד, כל ישראל הם תלמידי משה. אז על ידי משה יש שרשראות שלמות של התעלות בתוך השלמות של משה, ומשה מזכה את כל ישראל. צדקת השם עשה, ומשפטיו עם ישראל. בסדר? טוב, זה המדרשים על העבדים הגויים שיש בחזרה? גם המדרשים האלה, כן, כן. תמיד יש התקשרויות של נפש בנפש. יש בזה גמרא במסכת כתובות, נכון? דיון שם בין רבי יוחנן לריש לקיש. שרבי יוחנן אומר, עמי ארצות אינם קמים לתחיית המתים. אמר לו ריש לקיש, מה זה, ככה אתה אומר, זה נורא. הוא אומר, מה אתה רוצה? מקרא אני דורש, כי טל אורות תליך, וארץ רפאים תפיל, כל העוסק באור תורה, טל תחייה מחייהו, ושינו עוסק באור תורה, אין טל תחייה מחייהו. ראה שהוא מצטער, אמר לו, רבי, מצאתי להם תקנה. מה התקנה? ואתם מדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. שכל המסיא ביתו לתלמיד חכם, והמענה לתלמיד חכם מנכסיו, והעושה פרקמטיה לתלמיד חכם, מעלה עליו הכתוב כאילו הוא זכה. כלומר, אי אפשר לחכם הזה להתקיים, אלא יש כל העולם, אז כיוון שכוח כל העולם הוא מתקיים, אז הוא מעלה את הכל. זה התפיסה האורגנית. יש בגמרא דיון בין טורנוס רופוס לרבי עקיבא. שטורנוס רופוס שואל את רבי עקיבא, אם אלוהיכם אוהב עניים, מפני מה אינו מפרנסם? אמר לו, התשובה מזעזעת, כן? מה אמר לו? כדי שננצל אנו מדינה של גהינם. אנו שלא אני. מה? אנו שלא אני. זהו, אז אם אתה הולך ככה, יוצא שזה מוסר של בורגנים סביים. כלומר, העשיר הרוויח פעמיים, העני נדפק פעמיים. למה? כי העני, קודם כל הוא עני. שזה דבר, קשה להיות עני בעולם הזה. שתיים, עניותו מספקת לעשיר בכמה פרוטות חיי העולם הבא. העשיר הרוויח פעמיים. א', הוא עשיר. להיות עשיר, זה טוב. שתיים, הוא זוכה לעולם הבא בקל. איזה הוראת קבע? זהו, זוכה לחיי העולם הבא.
עולם העבודה. לא, אבל בוא ננסה להבין את הסוגיה הזאת, קודם כל. השאלה מה פירוש המילה אנו? אז פרופסור הפילוסוף עמנואל לוינס, זכרונו לברכה, הסביר את זה ככה. אנו זה העשיר והעני ביחד. כי עולם שבו אין אינטראקציה, אין נותן ומקבל, זה גיהינם. זה הכוונה. ננצל אנו מדינה של גיהינם. זה גיהינם שכל אחד עומד לבדו. חוץ מלעתיד לבוא, שלא ילמדו איש. בסדר? כן, מה קרה יוסי? לא, בסדר, אוקיי. מועדת סדום שבאמת הגיע בסוף כאן, שלא הצדקה והגיעו לגיהינם. הלאה. מה? אני לא נדפק בכלל. אבל לפחות הוא ניצל מדינה של גיהינם. בסדר? טוב. וכדי, עכשיו, למה צריך בכלל שיהיו עניים ועשירים? זה עוד סוגיה. כן, זה הרב מדבר על זה בעניה על משניות של זרעים. שמה יש לו דיון שלם, מה הסיבה שיש עניים ועשירים בעולם. וכדי שיהיה מקום לתיקון הגדול הזה, קשר מתחילה את האישים זה עם זה. והוא עניין, כל ישראל ערבים זה לזה שזכו זל. הנה, עוד מקור. כל ישראל ערבים לזה. בשביל מה זה טוב? זה שכל ישראל ערבים זה לזה, יש בזה יתרונות, וגם הרבה מחירים כואבים. כלומר, אתה מזה, אתה תסבול. כי אם אני ערב לך ואתה עושה שטויות, אז זה גם מקרין עליי. כן, פרשת אחן והמילה בחרם, תעיד על כך. כי הנה, על ידי זה נמצאים, מתקשרים קצתם בקצתם, ולא נפרדים איש לעצמו. והנה, מידה טובה תמיד מרובה. כן, הרי אמרנו שלהיות ערבים זה גם לסבול את העבירות של השני. אומר לו, מידה טובה תמיד מרובה ממידת פורענות. ואם נתפסים זה על זה בחטא, כל שכן שיועילו זה על זה בזכות. ואומנם, על פי שורש זה, נסדר שיגיעו צרות ואיסורים לאיש צדיק, ויהיה זה לכפרת דורו. כלומר, יכול להיות שבגלל זה הצדיק יסבול, לא בגלל שמגיע לו, אבל זה כפרת הדור. יש דבר כזה. האם צריך לבקש רשות מהצדיק? לכאורה לא. בעיה שלו שהוא החליט להיות צדיק, מה? שיסוריו יחפרו על הדור. הרי הוא אומר שיסורי הצדיקים מחפרים על הדור. מסכן הצדיק, הוא לא ביקש את זה. והנה, מכאן שהצדיקים נדפקים. זה מה שנקרא צדיק ורע לו. הרי יש בגמרא, כתוב שמשה שאל את הקדוש ברוך הוא ארבע שאלות. מדוע יש צדיק וטוב לו? צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו. כלומר, גם זה שצדיק טוב לו זה קושיה. בסדר? למה זה קושיה? צדיק צריך שיהיה טוב לו? לא מספיק לו להיות צדיק? זה טענה של סוקרטס. סוקרטס אומר שעצם היות האדם צדיק, זה עצמו שכרו. והנה, התורה אומרת אחרת מסוקרטס. אומר צדיק וטוב לו. לכאורה זה מיותר. לא מספיק לו שהוא צדיק, שהוא צריך גם שיהיה טוב לו. זה גם קושיה. נכון? לכאורה, עצם זה שהוא רשע, זה העונש הגדול. זה העונש, הוא רשע. זה נורא להיות רשע. אז למה גם צריך שיראה לו? כן? אם לא רע לו, אז לך. טוב לו, שאומרים לו טוב לו. לא, יש גם באמצע, יש גם שלך בינוני. כן. לא, אבל צדיק. כן. נגיד, לא היה צדיק וטוב לו, צדיק נורא לו. זה היה צדיק. צדיק, נקודה. כלומר, הצדיק טוב לו בזה שהוא צדיק. אבל וטוב לו, משמע שיש עוד הטבה מלבד להיותו צדיק. שזה קושיה. טוב, יש לזה תשובות, כן? אבל לא נעסוק בהן. מה? תראה, יש רבי נחמן ברסלב מסביר מה זה צדיק וטוב לו וצדיק ורע לו וכו'. מכיר את ההסבר של רבי נחמן? מה, אתה לא מכיר? כמה זמן אתה לומד אצלי? כמה שנים אתה לומד אצלי? טוב, מה? הנה. נכון, אה. מה? האם הבאתי אותו במסילת ישרים? יכול להיות. טוב שאני זוכר את מה שאני כותב. כן. אז הגמרא אומרת, מצא, לא מצא, נכון? עושה חשבון. הרי הטענה של איוב, למשל, זה ש...
גם אם יש לו חטאים, הייסורים שהוא מקבל הם לא פרופורציונליים לחטא שהוא עשה. מה? יכול מה? כן, ודאי. למשל, מי שאומר שהשואה הייתה בגלל שדיברו בחזרת השץ. יש כאלה שכתבו את הדבר הזה, נכון? השואה הייתה כי דיברו בחזרת השץ. אם זה נכון, זה הופך את אלוהים למפלצת. מפלצת אמתנית. כן? אני לא אומר שזה בסדר לדבר בחזרת השץ. זה חמור מאוד לדבר בחזרת השץ. אבל יש פרופורציה. בסדר? לכן תמיד הניסיון להיות עורכי דין של הקדוש ברוך הוא זה לא תמיד עובד. אבל כיוון שהזכרתי בכל זאת את הפירוש של רבי נחמן לצדיק וטוב לו, ויש כאלה שיודעים, אבל אני יכול בכל זאת להסביר לאנשים. לפי רבי נחמן, צדיק וטוב לו זה צדיק שהלכה כמותו, וצדיק ורע לו זה צדיק שאין הלכה כמותו. צריך להבין את הנקודה הזאת. מה זה אומר הלכה כמותו? למה הלכה כמותו? כי הוא מבין את הדור. הוא, הרי כל דור יש לו הנהגה משלו. אז אפשר להיות צדיק לפי הקריטריונים של דור אחר. והוא, הצדיק הזה, זה צדיק שיודע מהם הקריטריונים של הצדקות בדור שלו. מבחינת השופט אשר יהיה בימים ההם. נכון? אז זה צדיק וטוב לו, הלכה כמותו. צדיק ורע לו, זה צדיק שאין הלכה כמותו. זאת אומרת, הוא לא מתאים לדור. הוא מתאים לעצמו, הוא מתאים לדור אחר. זה כמו שאומרים, דורנו דור יתום. הרב אשכנזי אומר, מה זה דור יתום? זה לא שאין לו אבות. אבל הם אבות של דור אחר, לא של הדור הזה. אז לפי זה מה זה רשע וטוב לו? אומר רבי נחמן, זה צדיק, זה רשע שמקורב לצדיק שהלכה כמותו. אז טוב לו. אמנם הוא רשע, אבל יש לו סיכוי לצאת מזה, כי יש צדיק שמבין אותו. אז זה רשע וטוב לו. רשע, מה? זה אומר על הצדיק שהוא מבין אותו. עכשיו, לעומת זה, רשע ורע לו, זה רשע שמקורב לצדיק שאין הלכה כמותו. כלומר, לא רק שהוא רשע, הצדיק שהוא מכיר זה צדיק שלא מבין אותו. אז זה רע לו, כן? מסכן. הוא רשע וגם רע לו. אפשר להגיד שזה רב כותה לי לעומת אוף פרטי? אפשר להגיד שבדור שההנהגה של הצדקות היא ההנהגה של הכלל, אז הצדיק הכללי הוא הצדיק שטוב לו. בסדר? ויכול להיות דור אחר. כן, אבל כתוב גם על ה-20 דורות האלה, עד שבא אברהם אבינו ונטל שכר כולם. מה זה שהוא נטל שכר כולם? הרי איזה שכר יש להם? הם היו רשעים. היו מכעיסים. אלא שאם אחרי 20 דורות מגיע אברהם אחד, רטרואקטיבית יש לכולם שכר. מכוחו. בוודאי. כי אם 20 דורות של, אם 19 דורות של רשעים הביאו צדיק אחד, סימן שזה זכות להם. שהם עשו את זה. אז כנראה שהם לא היו כאלה רשעים. הוא נוטל שכר כולם, משמע שיש להם שכר. רק שהוא נוטל אותו. כן, כלומר, מכוחו יש להם שכר, והוא נוטל גם את שכר כולם. קל וחומר, כיוון שהוא זה שגרם. זה נכון. הלאה. והנה, עכשיו דיברנו כן שהצדיק מסכן, הוא מחפר על הדור. אני זוכר ששאלנו פעם את הרב צבי יהודה, היינו בשיעור אצלו, ראו אותו, איך זה שצדיק מחפר על הדור? איך זה עובד? הוא אמר, הצדיקים אוהבים את כולם, אז הם מחוברים לכולם. כלומר, כאשר מתייסר הצדיק, בעצם מתייסר הדור, שבשבילו הוא נוטל את האיסורים האלה. והנה, מחיוב הצדיקים הוא לקבל באהבה האיסורים שהזדמנו לו, לתועלת דורו, כמו שהיה מקבל באהבה ייסורים שהיו ראויים לו מצד עצמו. כלומר, אם הוא מודע לזה שהייסורים שלו מחפרים על הדור, אז הוא מבסוט. כן? זה מה שכתוב על רבי, שבסוף ימיו היה לו כאב שיניים. נכון? ובא רבי חייא, נגע לו בשיניים והתרפו.
אומרים שכל אותם שנים שהיה כאב שיניים לרבי, לא הייתה אישה אחת שהפילה בישראל. ואז שם רבי חייא אמר, אוי להן לנשים ההרות בישראל שעכשיו יפילו. כן? מה? זה מפה צדיקים, אז איך יש טעם שאומר... לא הן ולא שכרן. רבי יוחנן אומר, ששאלו אותו, האם חביבים עליו ייסורים? לא טענה, רבי יוחנן. שאלו אותו, חביבים עליך ייסורים? אמר, לא הן ולא שכרן. מה? סליחה, על מה? אז זה נכון. אבל איך פתאום שמת לב? טוב. אז רבי יוחנן אומר, לא הן ולא שכרן. מה אתה לומד מזה? א', שיש שכר לייסורים. וגם רבי יוחנן אומר, אפשר היה בלי הייסורים. אבל אם כבר הם באו, כדאי לנצל אותם. אז גם רבי יוחנן, כשהוא מתייסר בשביל הדור, הוא שמח שהוא מחפר על הדור. והטענה שלו שהוא לא רוצה את ה... הוא לא רוצה כי הוא יכול להשיג את אותו הדבר גם בלי הייסורים. למה באו הייסורים? כי הוא לא עשה מה שצריך בזמן. כן. מה? יש בזה דמיון לטענה הנוצרית. איזה דמיון? ההפך. זה ההפך הטענה הנוצרית. הטענה הנוצרית היא שכדי לכפר על חטא האדם צריך להיות אלוה. זאת אומרת, שרק האלוה יכול לתקן את חטא האדם. זאת אומרת, משום שהנצרות סבורה שהאדם רע במהותו, הוא חוטא במהותו, ולכן אין תקווה שהוא יכפר על מישהו. אבל בישראל, אתה אומר, לא, האדם מלכתחילה חיובי, ולכן הוא יכול לכפר. זה בדיוק הפוך מהטענה הנוצרית. והנה, מחיוב הצדיקים הוא לקבל באהבה, הייסורים שהזדמנו לו לתועלת דורו, כמו שהיה מקבל באהבה, ייסורים שהיו רואים לו מצד עצמו. והמעשה הזה מטיב לדורו שמחפר עליו, והוא עצמו מתעלה עילוי גדול, שנעשה מן הראשים בקיבוץ בני העולם הבא, וכמו שנתבהר. למשל, הרוגי מלכות, שאין כל בריאה יכולה לעמוד בקיצתם, 10 הרוגי מלכות במיוחד, כן, רבי עקיבא וחבריו, ואולם מזה הסוג עצמו יימצא עוד מין אחר, יותר גבוה במעלתו מאותו שזכרנו, וזה כי מה שזכרנו הוא שילקה הצדיק על בני דורו שהיו רואים לעונש גדול מאוד, וקרובים לכליה ולאבדון. והוא, בייסוריו, מכפר עליהם ומצילם בעולם הזה ומועיל להם גם לעולם הבא. אמנם יש עוד ייסורים שניתנים לחסידים היותר גדולים המושלמים כבר בעצמם, והם לעזור למה שצריך לכלל גלגולי ההנהגה שיגיעו אל סוף, לסוף שהוא השלמות. ופירוש העניין, כלומר זה... כלומר, להגיד אחד שמחפר על דורו, כי יש עבירות. אבל זה עדיין קטן, זה רק בגלל העבירות. מה אתה אומר? אני לא יודע, יש, ואני בחלותם לבושי שק. נכון? הנה, יכול, מידה מסוימת, כן. עכשיו, רציתי להגיד משהו, תמיד. כן, אל פחד. אני לא אוכל אף אחד. האם רבי חייא היה רופא שיניים? שאלה מעניינת. אנחנו, לפי מה שידוע לנו עליו, לא. כן. טוב. מה? מי יודע, כן, מה אתה אומר? זה שיש יותר גבוה, הרב אמר שנסע מן הראשים בקיבוץ בני העולם הבא. נכון, ויש עוד יותר מעלה. הוא יסביר. לא, מה ש... לא, זה ביוק העניין שזה לא נקמן. זה הדרבה כדי להגן על הדור. כדי להגן על הדור, אז יש אחד שחוטף בשביל כולם. זה יותר טוב. לא, זה עצמו תיקון. כי האדם מודע לזה שמכוחו, בגלל עבירותיו, אז הוא מחולל מפשענו. כן, כך אומר ישעיהו, נכון? הם יהיו מודעים, אל תדע. טוב, הלאה. כן, מה?
לא, כי הוא מבין למה זה. זה כמו שלמשל אומרים לאדם, יש לך מחלה קשה מאוד, קח תרופה פלונית. אם שעתיים אחרי שאתה לוקח את התרופה, כואב לך בבטן, סימן שזה עובד. אז הוא שמח בכאב. כן, אבל חבל עליו. חבל עליו. מה? לא, זה חשוב. כלומר, אנחנו מצפים מהצדיק להצטרף אל ההנהגה. כן, כן, זה בדיוק העניין. זה קבלת האיסון באהבה, זה לא מזוכיזם. זה לא שהוא אומר, וואי, איזה יופי באו איסורים. הוא מבין את מהות האיסורים. על ידי האיסורים שלו. זה בחירתו, כי למה הוא צדיק? כי הוא בחר להיות צדיק. כן? איך הוא ידע אם זה איסורים שבאו לו בגלל הדור או בגלל עצמו? יוב רצה לדעת. בסוף נודע לו. כן? יכול להיות. זה השאלה לגבי רבי שהיה גוסס. כן? המחלוקת בין שפחתו של רבי לבין החכמים. זוכר את המחלוקת? אני אזכיר לך. כשרבי יהודה הנשיא היה כבר חולה מאוד, והוא רק התייסר. האדם הזה היה רק גוש של ייסורין, הוא כבר לא יכול היה לא ללמוד תורה, לא להיטיב עם הבריות, לא להתפלל, לא יכול היה כלום. שפחתו התפללה שהוא ימות. והחכמים התפללו שהוא יחיה. אגב, מי ניצח בסוף? השפחה, נכון? על זה נאמר, ניצחו הראלים את המצוקים. עכשיו, נשאלת השאלה, זה שהיא התפללה שהוא ימות, אפשר להבין. כי מה תועלת בחייו? אז למה חכמים התפללו שיחיה? אומר הרב קוק, כי הם ידעו את הערך של נוכחות נשמה בסדר גודל כזה בעולם. אז לא היה אכפת להם שהוא סובל, העיקר שהוא פה. לא, אז הם ידעו שזה כבר לא יעבוד. הוא כבר היה במצב שאי אפשר היה להחלים, אבל הוא יכול היה להמשיך את ייסוריו או לא. אז הם העדיפו שימשכו ייסורי. כן, לא הלך להם. כן, מה אתה אומר? לפעמים הצדיק לא עושה את העבודה. למשל, הרב צבי יהודה כותב בהקדמתו לאורות ישראל, שנוראות השואה היו בעקבות, זה דבר מדהים, מותו של הרב קוק. הרב קוק מת לפני השואה. אם הוא היה חי בזמן השואה, יכול שהוא היה חוטף את הכל. כן. טוב, רבי אלעזר ורבי שמעון יש לו גישה הפוכה מרבי יוחנן. הוא רוצה את הייסורים, משהו אחר. זה לא משנה, זאת אומרת, זה עוד יותר טוב שאדם מודע, לא? מה אתה אומר? אבל איזה סוג של צדיק, זה לא כזה פשוט. לא כל אחד הוא צדיק כללי. רגע, אתה בוחר להיות צדיק ו... נכון. אפשר להגיד, כן. כן. לא יודע, לא יודע. אתם שואלים שאלות ש... אפשר דוגמה לגלגולי ההנהגה, על השורה האחרונה, לעזור למה שצריך לך לגלגולי ההנהגה. כן, זה אפשרי, במידה ואנחנו נוכל לקרוא את הפסקה. וזה דבר שאני מתחיל לפקפק. כן. אמנם יש עוד איסורים שניתנים לחסידים היותר גדולים המושלמים כבר בעצמם, והם לעזור למה שצריך לכלל גלגולי ההנהגה שיגיעו אל הסוף שהוא השלמות, ופירוש העניין, כי הנה, מצד הסדר הראשון שהוסדר להנהגת העולם בגלגוליו, כבר היה צריך לאדם שיסבול קצת צער, לשיגיע הוא וכל העולם עמו לשלמות. והוא מה שהיה מתיילד ונמשך מהיעלם אורו התברך והסתר פניו, שהוא שם לאחד מיסודות ענייני מצבו של אדם כמו שנתבאר למעלה, וכל שכן אחרי שרבו הקלקולים בעולם, מצד החטאים על חטאים גדולים ועצומים שנעשו בו, הנה נתרבה יותר ההסתר ונעלם הטוב, ונמצא העולם ובריותיו,
במצב שפל ורע, וצריך על כל פנים שעל ידי גלגולים שתגלגל חוכמתו הנפלאה בעולם של הקדוש ברוך הוא, יגיעו הדברים אל תיקון. ומעיקרם של גלגולים הוא שיקבלו בני האדם עונשים כדי רשעתם עד שתימצא מידת הדין מפויסת, ואולם סידר האדון ברוך הוא שהשלמים וחשובים יוכלו לתקן בעד אחרים, וכמו שנתבאר, ותפגע בהם מידת הדין תחת פוגעה בכלל העולם. ואומנם, כיוון שהם בעצמם שלמים ורואים לטוב, שהם מתייסרים רק בעבור אחרים, ודאי שתתפייס מידת הדין במועט בהם כבמרובה בחוטאים עצמם. ולא עוד, אלא שעל ידי זה, זכותם נוסף וכוחם מתחזק, וכל שכן שיכולים לתקן את אשר יבטאו האחרים, והיינו כי לא די שיתקנו למה שבבני דורם, אלא גם לעניין כל מה שנתקלקל העולם מאז נהיו בו חטאים והדתה, ודאי שאלה יהיו אחר כך בקיבוץ השלמים, ראשי הראשונים והיותר קרובים אליו יתברך. טוב, דוגמה. רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אומר, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין. איזה, מה זה כל העולם כולו? מי אדם הראשון ועד אליו. כן? כלומר, האיסורים של רבי שמעון בר יוחאי הם כאלה, שהוא מרכז בתוכו את כל הזהות האנושית, ממילא גם כל האיסורים בהם מתקן את הכל. אז זה לא בגלל שהוא מתקן את הדור, או איזה חטאים של הדור, אלא הקלקול של העולם הנובע מן החטא. יש הבדל בין לתקן, אני אסביר. יש הבדל בין חטא לבין קלקול. על חטא צריך לחטוף, נגיד. בסדר. אומר הצדיק, במקום שהוא יחטוף, אני יחטוף. בסדר? זה מדרגה אחת. מדרגה שנייה, החטא גם קלקל את המצב של העולם. לא החטא עצמו, אלא בעקבות החטא בקלקול. ואז הצדיק מעלה את העולם מקלקולו. הוא עולה אל שורש המציאות. שיחופר לאותו אדם על החטא, או שיתייסר על החטא, והקלקול עדיין יישאר, ולכן הצדיק. נכון. והקלקול מוכרח בחטא? הקלקול הוא תולדה של הידרדרות המציאות בכללה. זה מה שנקרא חטא הירח, וכדומה. כן. הקלקול זה לא מצב לפני הקבלה? לא, הקלקול זה המצב הדפוק של העולם, אנחנו בדורה. כן. יש ירידה. יש ירידה, כן, נכון. לפני כפרה, לא, זה לא כפרה, זה המצב שצריך לתקן. למשל, בואו נעשה חשבון. אדם הראשון חטא, בסדר? מה קרה? הוא ירד במדרגתו, העולם כולו ירד במדרגתו. עכשיו, אדם הראשון עשה תשובה. מה קורה? אז למה הוא לא חוזר למה שהוא היה? כי העולם כולו צריך עכשיו להתעלות, וזה אין בכוחו לעשות. הוא טרי שלם, כן. למה שאיסורים אבל יעלו קלקול? איסורים יחליפו חטא, אני מבין, כי החטא זה דורש איזה עונש. למה שאיסורים יעזרו לקלקול? לא, זה איסור... דווקא האיסורים על הקלקול זה יותר גדול. כי חטא זה דבר מקרי. בסדר, יש חטאים, אפשר גם לא לחטוא. כן, וגם החוטא יכול לעשות תשובה. אבל הקלקול זה מצב העולם בכללו. למשל, אלה שקמים לתיקון חצות, על מה הם בוכים? לא על החטאים שלהם, גם לא על חטאי הדור. הם חוטאים על מצב העולם בכלל. על זה הם בוכים, על מצב העולם בכלל. אז זה הצדיקים האלה. כלומר, זה חייב להיות איסורים שהם על זה שהעולם לא במצב... בדיוק, בדיוק. הכל זה גם משהו אישי או שזה רק... כאילו אדם אחד שחוטא וחוזר בתשובה. נשאר גם בכיפור הזה כמו שאברהם אבינו. יש, אבל זה פחות. למשל, אדם דיבר לשון הרע על חברו. עכשיו הוא אומר, וואי, זה לא בסדר, זה עבירה. עשיתי עבירה, דיברתי לשון הרע. אז הוא עושה תשובה על זה. עכשיו, בינתיים הלשון הרע שהוא עשה, הוא הלך וקלקל בעולם. את זה הוא לא יכול לתקן. זה כבר, כן, נכון, נכון, נכון. יש צד המעורבות שלו בקלקול העולם, זה כן, זה מוטל עליו. אז זה שייך ללכות תשובה. האם בימינו צריך להגיד תיקון חצות? תלמידי הגרא, כשהגיעו לארץ, הפסיקו לומר תיקון חצות. נשך שנתיים שלוש, הם לא אמרו תיקון חצות, כי הם אמרו עכשיו זה הגאולה וכו'. אחר כך, כשהם ראו את הנזקים שזה עשה בשנת תברש, אז הם חזרו לומר. כן, מה אתה אומר? זה
זה אדם אחד מול כל העולם. לא, אבל האדם הוא כל העולם. כן? מי אני, מי אתה? אנחנו לא רק היחידה המודעת, אנחנו חלק מן ההוויה הקוסמית. כן. איך זה פועל? אני אסביר. אני אסביר. יש אדם חסר לו דעת. מה עושה כדי להשלים? לומד. נכון? איזה חלק של הנפש שלו לומד? השכל. אדם חסר לו בריאות, אז הוא מתעמל. עושה התעמלות, מבריא את עצמו. איזה חלק של הגוף שלו עשה, של האישיות שלו עשה? הגוף. וכולי. כלומר, כל חלקי הנפש מספקים איזשהו צורך של חלק מסוים של הנפש. הייסורין נוגעים באדם עצמו, בעצמיותו של אדם. ואז יוצא שהשינוי הוא בראשית בריאתו, כמו כלי שאתה בונה אותו מחדש. האדם הפרטי הוא לא פרטי. כן, אבל יש פה איזה משהו של... זה בגדר תורת עונש, או בגדר תורה של... מושגים. כל הייסורים הוא המחצת... זה יכול, תראה, כל זה בינתיים אנחנו מדברים על צד המשפט. נכון? אבל יש גם, ואתה יכול לקרוא לזה שכר ועונש, אם כי המושגים. אני אגיד משהו אולי לא שגרתי. שכר ועונש זה לא קיים ביהדות. או יש, לעומת זה, יש מידה כנגד מידה, משהו אחר. אז אתה יכול לקרוא לזה עונש, מצד האמת, זה מידה כנגד מידה. לא, גם הרמב״ם. כי נגיד, מה שאתה קורא עונש, זה התוצאה המובנית במעשה עצמו. למשל, אדם לא יכול להגיד, אני רוצה להכניס את ידי למים, ושהיא לא תהיה רטובה, או לאש ולא תישרף. נכון. כן, ודאי. העולם הוא אחר, כן, כן, ודאי. זה כמו שלמשל בזוהר כתוב, שרבי שמעון אומר, שעכשיו בחביבותא תליא מילתא. מה זה עכשיו בחביבותא תליא מילתא? שעד אז היה מידת הדין מתוחה, מאז שנהרגו 10 הרוגי מלכות, אז העולם עבר לדף חדש. וזה תלוי בחביבות. נכון, נכון, נכון. נו, אז מה, מה? נו, הוא כללי, נו. עיקר הפעולה של בני האדם איננה תלויה בהודעה המפורשת. זאת אומרת, למשל, אם אדם אוהב את חברו, גם אם הם לא באותו חדר, חברו מרגיש את זה. בסדר? זאת אומרת, זה גם דבר ידוע יותר אצל בעלי חיים. אם יש אדם שעובר תאונת דרכים, הכלב שלו מתחיל להשתולל. למרות שהם 1,000 קילומטרים אחד מהשני. אז גם אנחנו קצת כאלה. טוב. אבל השינוי שהוא עובר זה השינוי בנשמה? כאילו, הנשמה שלו משתנה? לא, בעצמיות שלו. הנשמה זה רק חלק ממנו. טוב, והנה כל מה שזכרנו עד עתה, אפשר לקרוא או לא? תדעו לכם שיש פה רוב דומם שמתקומם נגד העצירות האלה. כן, נכון? אז אני עכשיו עושה את עצמי לפה לרוב הדומם שדורש שנמשיך בלימוד. והנה, כל זה שזכרנו עד עתה על צד המשפט, מתבאר עוד על צד המציאות כפי אמיתת סדריו וכמו שנתבאר לאל. כי, הנה, בחטאים מתרבית הזוהמה ומתעצמת בבני אדם ובעולם. זה מה שאמרנו שיש קלקול. יש חטא, אבל גם על ידי החטא, עכשיו העולם נפול, וגורמת לאורו יתברך שיסתר ויתעלם, מעלם על העלם. וכפי יתמרק הזוהמה הזאת, ויתהר הבריות ממנה, כן חוזר אורו יתברך ומתגלה גילוי על גילוי. ואובנם הייסורים הם הממרקים את הזוהמה, בין בפרט, בין בכלל. ועל ידי ייסורי החשובים האלה, מתמרקת והולכת לה מכלל הבריאה כולה, ומתקרב העולם מדרגה אחר מדרגה אל השלמות. אגב, השלמים האלה שסובלים את האיסורין,
גם בהחלט יש מקום לומר שזה כנסת ישראל היא כזאת. האומה הישראלית בכללה היא אותו צדיק שסובל את ייסורי העולם. וזה מה שכתוב בספר ישעיהו, שהאומות עתידות לומר, חוליינו הוא נשא ועוונותינו סבלם. ואנחנו חשבנו נגוע מוכה אלוהים ומעונה. כן? כלומר שהגויים יבינו שיסורי האומה הישראלית אינם בגלל חטאיה, אלא עד רבה בגלל רגישות לסבל העולמי. לב באיברים. כן? יוד. עוד שורש אחר נמצא להנהגה בענייני העולם הזה, והוא שהחוכמה העליונה סדרה להרבות עוד ההצלה. כמו שנדבר, אמרנו כן, ההצלה על ידי שיש אחד שלוקח על עצמו את הכל. שנשמה אחת תבוא לעולם הזה פעמים שונות בגופים שונים. איך קוראים לזה? גלגול, נכון? זאת אומרת, הגלגול זה משהו נפלא. אתה, הייתה לך משימה, לא עמדת בכולה, עמדת בחלק, אבל לא בכל. אז חבל, נדמי לך צ'אנס נוסף. הן כל אלה יפעל אל, פעמיים שלוש עם גבר, כתוב בספר יום. אז כך שבעצם אפשר לומר, הגלגול זה אחד הטריקים הנפלאים. רק מה? כשביהדות מדברים על גלגולים, עושים את זה בשקט בפינה, נכון? בהודו, זה בארוחת בוקר. נכון? מה עם 100 רופיות שהלוויתי לך לפני 24 גלגולים? אל תדאג, בעוד 52 גלגולים אני מחזיר לך. כן? זאת אומרת, יש זלזול בערך של חיי העולם הזה. לכן ביהדות לא מדברים על גלגולים הרבה, מדברים קצת. לדעת שזה קיים באיזושהי פינה של העולם, אבל זה... מה? כדי שתתייחס ברצינות אל החיים. כן? לא תגיד, טוב, מילא יש לי עוד כך וכך גלגולים, מה זה משנה? לא. אתה עכשיו כאן. תתקן את עכשיו. לכן באמת, זה מאוד מעניין, יש ספר על הודו שכתב עזריאל קרליבך. מכיר? דרך נקרא הספר? הודו. כן, בסדר. אז... זה היה בשנים הראשונות של הודו העצמאית, אחרי שהבריטים עזבו, זה קצת... גם אנחנו, זה השנים הראשונות של העצמאות המדינית שלנו. עזריאל קרליבך שמה מתאר, זה ספר מאוד מעניין, שמה יש לו בסוף שיחה עם ראש ממשלת הודו דאז, נהרו. ואז נהרו מתאר לפניו את הבעיות של הודו. יש בעיה כזאת, בעיה כזאת, בעיה כזאת, בעיה כזאת. ואז עזריאל קרליבך שואל אותו, אז מה לעשות? ואז נהרו מסתכל עליו ואומר, רואים שאתה לא הודי. כי הודי היה שואל מה להיות. זהו, כלומר, הרעיון שצריך לעשות משהו כדי לתקן את המציאות, בשביל מה? אבל איך לחוות את זה? ברור. אז לכן, וזה נובע מהתפיסה הזאת של הגלגולים האינסופיים, אז ממילא שום דבר לא חשוב. כן. יהדות כמה שאני יודע, יש שאיפה לסיים תגיד. נכון. בהודו יש גם שאיפה של לשבור את הקרמה. כן, אבל השבירה של הקרמה זה על ידי הנירוונה. אתה יוצא מן הזה, אבל אתה מתאפס. כן, זה... במיוחד בבודיזם, אבל לא רק. כן, גם בג'איניזם יש את זה. טוב. אז מה אומר כאן לנו הרמח"ל? יש עוד פטנט נפלא, הגלגול. בואו נקרא. עוד שורש אחר נמצא להנהגה בענייני העולם הזה, והוא שהחוכמה העליונה סדרה להרבות עוד ההצלה, כמו שנתבאר, שנשמה אחת תבוא לעולם הזה פעמים שונות בגופים שונים, ועל ידי זה הנה תוכל לתקן בפעם אחת את אשר קלקלה בפעם אחרת. או להשלים מה שלא השלימה. ואולם בסוף כל הגלגולים, לדין שלעתיד לבוא, הנה הדין יהיה עליה כפי כל מה שעבר עליה מן הגלגולים שהתגלה ומן המצבים שהייתה בהם. זאת אומרת, בעצם מי אני? אני לא רק אני בעצם מה שהייתי ומה שאני עתיד להיות. ואז, כן, מה אתה אומר? אז זה מה שרציתי לומר. שאני עובר גלגולים גם בגלגול הזה. הייתי פעם ילד, אחר כך נער, אחרי זה מבוגר. זאת אומרת, האדם עובר גם בעולם הזה גלגולים. ואף על פי כן, הוא אומר, כשהייתי ילד. מה זה הייתי? זה לא אתה. זה מישהו אחר.
לא, יש איזה מין חוט של רצף, של זיכרון, שקושר בין החלקים השונים. עכשיו, מה לעומת הגלגול הקודם שלי? אני לא זוכר אותו. כן? אבל אני עתיד לזכור את כולם. מתי התחילו לדבר על גלגולים ביהדות? אבל הרב סעדיה גאון שהיה לפניו מזכיר את זה. רב מנוס עד הגאון מזכיר את זה ומתנגד לזה. לגלגול. אז זהו, שאלה מעניינת. האם לפי היהדות יש מצווה להאמין בגלגול? נגיד, אני לא מאמין בגלגול. האם אני בסדר או לא? יהודי טוב או לא? התשובה היא כן. אני יהודי טוב, לפחות כמו רב סעדיה גאון. לא כתוב בשום מקום, זה לא נכון. כן כתוב. אבל, לא, זה כתוב מפורש במסכת כתובות. במסכת כתובות כתוב שמתי חוץ לארץ חוזרים על ידי גלגול. רש"י, גלגול מחילות. אבל בגמרא כתוב גלגול. כן, מה אתה אומר? זה אומר שגם, אתה יודע שהגלגול זה כאילו שהם חוזרים על ידי. נכון. אני זוכר, אם יש תודה עכשיו במציאות הזאת, זה לא אומר שזה הגלגול האחרון של הדרך? לא יודע. עכשיו, אני רוצה לגמור עם הסיפור הזה, רגע. איך יכול להיות שיש ביהדות אמונה, שהיא אמונה יהודית, ושאני לא חייב לקבל אותה? סוד. כי זה תלוי בשורש הנשמה של האדם. יש דברים שתלויים בשורשי נשמות. אז יש אדם שמצד שורש נשמתו הוא שייך לאמונה הזאת, ויש אדם שמצד שורש נשמתו זה לא שייך לו. לכן אפשר לחייב אותו להאמין בזה. מה? נכון, עכשיו, זה דבר מעניין. איפה מוזכר הגלגול לראשונה בתורה? בתורה. ביבום של יהודה ותמר, נכון? נכון. כלומר, הקם שם לאחיך, ואז עונן ידע שלא לא יהיה הזרע וכו'. זאת אומרת, שתמר התייבמה אצל עונן, נכון? הייתה אמורה להתייבם אחרי מות עונן לשלה. מה עושה יהודה? לא רוצה שהיא תתחתן עם שלה. למה? הוא מפחד שימות הוא כאחיו. בסוף מה קורה? מי מייבם את תמר? יהודה עצמו. ואז שלה לא השתתף בסיפור. עכשיו, מתמר נולדו שני תאומים, פרץ וזרח, כי הם היו גלגולים של שני האבות, של ער ועונן. נכון? אבל שלה לא שייך לזה. עכשיו, יש מסורת במשפחה של רב סעדיה גאון שהם צאצאים של שלה בן יהודה. לכן אין פלא שהוא לא מאמין בגלגול. בסדר? כן. כן, בוודאי. או אמונה בציונות. יש צדיקים שלא מאמינים בציונות. איך זה יכול להיות? כן? אפשר להוכיח מהגמרא שזה עניין של שורש נשמה. זה סוגיה בפני עצמה במסכת ברכות דף ד' עמוד ב', לגבי מי שבין העולם הבא, מי שלא בין העולם הבא, אם הוא מקדים גאולה לתפילה בערבית או לא. נכון. הוא אפיקורוס, ויש אפיקורוס ביתר. בסדר? יש אפיקורוס בנגלה, באיסור, ויש אפיקורוס ביתר. נכון, עבודה זרה בטהרה, זה בסדר. כן? שאפילו יעבוד אדם עבודה זרה, ואל יזדקק לבריות. כן? מה אתה אומר? על כל מיני דברים. גם על הציונות אמרתי. מה? נכון. גם הרב גרת תקנה מדבר על זה. שיש נשמות יותר מצד הסגולה, יותר מצד הבחירה. טוב, עכשיו. והנה, אפשר שיגיעו עניינים לאדם שנשמתו מגולגלת, כפי מה שיגרם לה מצד מה שעשתה בגלגול הקודם. וינתן לאדם ההוא בעולם מצב כפי זה, וכפי המצב שינתן לו יהיה המסע אשר יוטל עליו, כמו שנדבר לאל. זה למשל, בגמרא כתוב שמשה שאל, מדוע יש צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? צדיק בן צדיק זה צדיק וטוב לו, צדיק בן רשע זה צדיק ורע לו. כן? איך כתוב? אתם מאמינים לזה?
אתה ראית צדיק בן צדיק לפעמים שגם כן רע לו, ויש לפעמים צדיק בן רשע שטוב לו. אז צריך להבין את המילה בן צדיק אחרת. צדיק בן צדיק, מסבירים חכמי הקבלה, הוא היה צדיק בגלגול הקודם, הוא צדיק בן צדיק. לעומת זה, צדיק בן רשע, כוונה שבגלגול הקודם הוא היה רשע, אז עכשיו הוא חוטף על מה שעשה בגלגול הקודם, הוא לא מבין למה. כן? זה מה שאמרו על איוב, בן יבמה היה. כן? טוב, וכבר, דינו יתברך שמו, מדוקדק על כל אדם, לפי מה שהוא בכל בחינותיו, פירוש, בכל פרטי מצבו, באופן שלא יועמס לעולם על אדם, לעולם הבא שהוא הטוב האמיתי, אשמה שאין לו באמת. אבל יגיע לו מן המסע והפקודה בעולם הזה, כפי מה שתפלוג לו החוכמה העליונה, וכפי זה ידונו מעשיו. והנה, פרטי בחינות רבות ימצאו בעניין זה של הגלגול. איך יהיה האדם נידון לפי מה שהוא בגלגולו, ולפי מה שקדם בגלגול אחר, לשיהיה הכל על פי המשפט האמיתי והישר, ועל כל זה נאמר, עצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. ואין בברואים ידיעה שתוכל לכלול מחשבותה יתברך שמו ועומק עצתו. רק, כלומר, זה בעצם, אתה רוצה להבין את הכל, לא תצליח. רק הכלל הזה ידענו, ככל שאר הכללים, שאחד ממקורות מקרים של בני האדם בעולם הזה הוא הגלגול. על פי אותם החוקים והמשפטים הישרים, שהוא חכו לפניו יתברך להשלמת זה העניין כולו, כלומר, יש הרבה מרכיבים לגורלו של האדם, אחד המרכיבים זה הגלגול, זה לא הכל. קורות מקרה? כאילו יש עוד מקורות חוץ מקרה? כן, לפי כפרת הדור ותה כפרת העולם, או כדי לזכר, כל כן, כן. נמצאו לפי כל מה שבארנו, סיבות שונות ומתחלפות למקרה בני האדם בעולם הזה, אם לטוב, אם למוטב, ואומנם אין העניין שכל מקרה שיקרה יימשך מכל הסיבות האלה. כלומר, לפעמים אתה רואה אדם שקורא לו כך, ואדם אחר גם כן קורא לו כך, אבל זה לא מאותה הסיבה בכלל. אבל העניין הוא שמכל אלה הסיבות יימשכו מקרים לבני האדם בעולם, וימצאו מקרים נמשכים מסיבה אחת, ואחרים מסיבה אחרת. ואומנם החוכמה העליונה יודעת ומשקפת תמיד על כל מה שהוא נאות לתיקון כלל הבריאה, הנה היא שוקלת בעומק הצעתה כל הדברים ביחד, ועל פי זה מנהגת את העולם בכל פרטיו. איך אומר הרמב״ם? אדם שרובו חובות עובד. אדם שרובו זכויות חי. ואיך אתה עושה את השיקול? ואין שוקלים אלא בדעתו של אל דעות, והוא היודע היה חורכים את המצוות נגד העבירות. לכן אתה לא יכול להגיד לפלוני קרה קר וקר בגלל זה וזה, אתה לא יודע. כן, כי אולם אי אפשר לכל הסיבות האלה שיולידו תולדותיהם תמיד בשווה, כי פעמים רבות אפשר לאחת שתכחיש את חברתה. כי הנה, דרך משל. אפשר שלפי זכות האבות יגיע לאדם אחד עושר, ולפי מעשיו עוני. יש לו בעיה, מגיע לו גם להיות עשיר וגם להיות עני. מצד זכות אבות עושר, מצד מעשיו עוני. ולפי החילוק הכללי עושר או עוני. ואפילו לפי המעשים עצמם, כבר יעשה איש מעשה אחד, יהיה הדין בו שתבוא לו טובה אחת, ומעשה אחר, יהיה הדין בו שתחסר לו הטובה היא. כן? אז מה עושים? ואולם החוכמה העליונה שוקלת ומכרעת את הכל על הצד היותר טוב ומזמנת לכל איש ואיש עניינים ממין אחד ועניינים ממין אחר, פירוש, עניינים נמשכים אחר אחת הסיבות ועניינים נמשכים אחר סיבה אחרת, ואומנם לא יקרה מקרה לאדם שלא יהיה כפי אחת מן הסיבות שזכרנו. והפרטים אי אפשר לאדם שידע עם כולם, וכבר ידענו הרבה כשידענו כללי העניינים למיניהם וחושבים בה, תגיד תודה שאת זה אתה יודע. בסדר? מה? אחד הרוקנו כותב החוכמה העליונה ולא השם. נכון. זה אומר שכאילו השם מנהיג את העולם מדי חוכמה העליונה. נכון. והנבות? נכון. נכון. כן. טוב, עד כאן להיום.